צלם אותי שם, גל, כפרה לי. כולם לחייך, מצלמים אתכם, כולם לחייך. או שנצליח, או שנצליח. שלי! הוא בזום עלייך, תחייכי! כולם לחייך. גל, צלם, גל, בוא, לא, כפרה עליכם, לא יותר מדי, קצת. גל, צלם פה, גל, עזוב אותה. עזוב פה שאתה תחליט קצת אחד. אתה כמו להרגת. נתן לי לשתות מים. יאללה, אפשר לשבת את הסרט? מה? לא יכול לקחת. כן, עכשיו אני מחכה פה לכולם. גל. אבל תשתו, כולם שותים. אבל גל. כל מי שמגיע לכאן לשתות. בואי תשתי. יש לך מים? דן. כולם שותים. כל מי שמגיע לכאן לשתות, כן. אתה יכול לבוא שנייה? כן. עכשיו תראה, עכשיו מה עשינו? יאללה נו. צלם אותי קצת וידאו, זה וידאו. שיראו אותי. אתה יודע איך עושים זום? לא. כן. לך, תטפס, נצלם אותך. חמודו. שושנה. לא, אז תעמוד פה ונצלם אותך עם ענק. תודה. את החורים של האף שלי. אתה לא מתחיל להביא לי את התמונה עם המסכיים. הוא יצעק עליי שאני מפחדת. אמא, ילדה, בבקשה, תשבי שם.